איפה היא מלמעלה? ככה. חשבתי שהיא תשכב ככה והוא יבוא מלמעלה. Dress up right. It's time to raise the curtain on the Muppet Show tonight. Why do we always come here? I guess we'll never know. It's like a... מימי, מאוד יפה לך שמה. מאוד יפה לך שמה בפנים. מימי, את צריכה עוד... יש לנו אירוע היום. שלא יקפוץ עליך איזה הקרבוש. It's time to get things started on the most... מדהימים, עשו לך תונה לפנים. מאנשי המקצוע שהם הצלמים, מימי וידר לחבריו. It's time to get things started on the most sensational אוי נערי מתי תשומה אל ביתי It's time to get things started on the most sensational, inspirational, celebrational. מה את אומרת על האירוע? איזה אירוע. אירוע יפה? היה מקסים, לא? כאילו, ואת חושבת שזה מוזיקה שמתאימה לה? מוזיקה, זה הדיג'י הכי טוב שאני שמעתי. כמה שתית? אני לא יודעת מה נתנו לי עכשיו לשתות אדום כזה, מעורבן. זה היה עם מימי. לא, הוצאתי את הקש ושתיתי. מימי זה מצולם. 1:20 לפנות בוקר. מחר מימי את צריכה להכין קציצות. קציצות ורוטב. בטח. למה? אתה שואלת אותי, העורכת, מה לקחת אותו היום? מישהו לא לקחתי כלום. כל כך התרגשתי, היה לי צמרמרת בידיים. האירוע החל בליקוי חמה. וכעת אני רואה שהירח מתחיל להתגלות שוב. אני מקווה שאתה מוחק את זה אחר כך. לא. נורא התרגשתי, זה הרבה מעבר למה שחשבתי. אומייגאד, האירוע חייב להסתיים כעת. אני מאחלת לעצמי שיהיה לי חיים מאושרים כמו הלילה הזה, והמון חום ואהבה, והרבה ילדים, ושיהיה לנו זוגיות מופלאה, שיהיו ויתורים. והיה מדהים. מייג'ו! לא לשים אותי שם.
It's time to get things started on the most sensational, inspirational, celebrational, motivational. This is what we call the Muppet Show. מייצ'ו להוריד את זה לצלמת מיוחדת.